Wäre selbst gesagt, es ist tolle Stunde, gib das liebe Jesus von allen und tut aus, was du machen, die werden Asad muss. Es hat gedacht sein, kol Achritik, kol Muskum, wie Fussum, wie Laborlom, Schenobe Fassi, wie Kapitän, wie Schlesse, wie Peel, Mammut, Mammut, wie die Rechner, der erste Reiter soll sein, und denke von Jad Mammut, und ich will es nicht befassen. Verbunden mit der Linie von Gula Hamitis Vashlemo, was der Nebel wird, wird mir Achik Dele. Wie kommt es, hat der Kleinigkeit zusammen, zehn Nieden zusammen, und jetzt gucken, wie ich habe alle Unionen, was noch nicht herausgebracht, marschieren. Ich habe Dover, habe Pries, eine Muren, klar und klar. Und dann noch, ich will kommen zu gehen und Luft zu Masvores, und dann noch eine Scheibe. Mit noch ein Jahr bringen, dann müssen wir das noch einmal verschreiben, dann noch in seinem Asmidien, gegen das Halten und Gedenken, was er verschrieben geworden und dabei bleibt das, und Rachmanus ist Land, ist das Recht, dass der Heim danach soll noch nicht kommen, Moschiach, muss er Recht, also ich, morgen soll noch nicht kommen, Moschiach, und übermorgen soll nicht kommen, Moschiach. Und es hat Schweizer und der Eisam so zweimal gemessen. Der Hulu, einer wohl geschrien mit Hanemes, er wohl genannt mit Hanemes, ist eine sichere Sache, als Moschiech wohl schon lange gekommen, zusammen mit dem Gula, mit es war schlimmer. Was hier kommt, das tun, das weiß ich nicht. Weil im Alter, was ist er getan, bis ist er, der Hevel, der Lorik, sie gar nicht mit der Rede von mir geblieben in Golus. Und was noch mehr, wenn es geblieben mit der Gold in den Golos, bin ich nicht, wenn er geht zu Avedes Hashem. Und kommt über Kammer Pommin. Mir hat eins gesagt, was ich kann noch tun, es gibt das Liebe jeder von euch und tut alles, was ihr kennt und setzt ein Robling in Moschiech und denke vom Yad Mamosch in der Nähe von den Indianen, sage ich von Eris, der Theo, aber den Kehlen, der Tichun, und wir hier lassen nach Sorkow, dann sind die vielen Zähne nieder, was wir uns nach Einmarschieren und sagen, dass sie muss nicht finden. Bei den Nebischen ist das damals in das Amt Scheere für, wie schon lacht zu erlauben, den und hat es sehen und noch ein Tonne, ist eine sichere Sache, die Nebischen wird darauf bringen, der Gula Hamid ist was schlimmer, denke ich, um ja, das Mammus, und nach dem Meise, was sich noch Tonne werden, aufzugeben, machen jeden von euch auf ein Schleich, auf solche. Und wir hier lassen, also ich habe auch schon alles, was ich kenne. Und ich kann nur haben, tut alles, was ich kennt, und wir hier lassen. Also unser Gefühl ist zwischen euch, auf Kolponen, eine, zwei, drei. Was soll da nicht zu geben, was man soll tun, und was man soll tun. Und wer hat, ich, wenn man soll echt finden, und soll sein, denke von mir an. ממש, ומתחסים חבטו לבוא. באמת, הייתה שנה נפלאה, שנה של מלא גילויים, מלא שיחות של הרבה, מלא חלוקות דולרים גם במהלך ימות השבוע הרגילות, אם זה הכי מינכי, אם זה הכי מיירים, וכל מיני הזדמנויות לא רגילות, לא סטנדרטיות. הרבה נתן והשפיע ושפך ושפך ושפך, בשביל שאנחנו נוכל באמת להמשיך להשפיע ולקדש ולקדש שם שמיים ברבים, להמשיך את הגילוי מלכותו יתברך, מלכותו של הקדוש ברוך הוא, וזה הולך על ידי מלכותו של מלך המשיח. שבס, תזריע מצוי רוב, בו בי אור טוב שינון א', זוכר את זה כמו אתמול, שגיד כמו היום, היינו אז בקבוצה, זה היה אחרי חובזיים ניסן, אחרי השיחה הידועה, הרבה מתוועד, ומדבר כמובן נותן לנו אחרי שהיינו מבולבלים לגמרי מהי הדרך הישורו ואיננו יגיעו למשיח ולשבת הזאת מגיעים אורחים מיוחדים מארץ ישראל דוד נחשון, שמריה הראל, אבי טאוב וכפי שאתם יודעים כל מי שעושה איזושהי התוועדות, סיום הרמב״ם
אירוע, חנוכה סבייס, מכניס משקה בערב שבת, דרך המזכירות לרבא, על הבקבוק הוא כותב למה הולך, על מה הוא לוקח את המשקה, והרבא, אחרי אחת השיחות, מודיע, ועכשיו יעלו כל אלה שהכינו משקה המשמח, אבל השבת הזאת היה משהו מאוד מעניין. הרבא מודיע שיעלו אלה שהכינו משקה, ויכריזו הכרזה שישמעו אותה בכל העולמות. משהו ככה, משהו שסגנון לא רגיל. עולים, עלו איזשהו 11 או 13 בבוקים, כל מיני אנשים שעלו. האחרונים חביבים נשארו דוד נחשון ואביטאו ושמריה הראל. ואנחנו רוב התמימים, כל האנש, לא ידענו מה הולך להיות, מה הם הולכים להגיד. ופתאום הם מודיעים שהמשקה הזה הם לוקחים, וכנראה הם הודיעו על מה שהם כתבו, כמובן. והולכים לגרקש על ההכתרה של הרב כמלך המשיח, והיה משהו ככה, והם הכריזו אז את ההכרזה, שלוש פעמים יחי, אז הנה הם מורים ברבים מלך המשיח, לנבוא ידע, היה באותו זמן שהם הכריזו את ההכרזה, היה מתח באוויר. והיה ככה, מה הרב יגיב? וכמובן את זה שהרב הוציא את המשקה, זאת אומרת שהרב מאשר את זה. זו הייתה התעוררות מאוד גדולה, שזו פעם ראשונה בהיסטוריה. האמונה שתמיד חסידים האמינו ומאמינים, אבל פה זה התגלה באופן כזה שהרבא עודד והרבא נתן את כל הכוח שיהיה אפשר להמשיך את זה. אני זוכר סתם כהרגשה, כבחורים, היה נראה כאילו שדוד נחשון היה לו שתי שומרי ראש ככה, שמישהו ינסה להזיז אותם, אבל כמובן שהרבא נתן את המשקה והרבא אמר לחיים, נתן לכל אחד עם מזג לכל אחד. זה היה פשוט משהו מעניין, זה היה באותו יום, זה היה הרב לא נסע לאוהל באותו יום, זה היה טניס שני וחמישי, שיש טניס בהב, שלושה צומות שיש אחרי תשרי ואחרי פסח. בחודש טבת, טוב שמונה א', התחיל להוציא הרב טוביה פלס, התחיל להוציא דבר מלכוס. בכלל, השיחות של הרב אז לא קראו להם בשם דבר מלכוס, תמיד אמרנו פה יש לנו דבר מלכוס, אבל מי שראה ליקוטי סיכס, התוועדו יס, אף פעם לא היה כתוב, לא היה ספר שכתוב בדבר מלכוס. טוביה פלס הוציא דבר מלכוס, התחיל להוציא את השיחות של הרבי, בהתחלה זה היה משהו דק, כמו 12-14 עמודים. שהיה שם בעיקר, הרבי היה מתוועד כל שבת, היה מגיע את השיחה, שבוע אחד ביידי, שבוע אחד בעברית, והיה יוצא, וואו, מה עם החדש? זה היה שבת דבר מלכוס, עם כמה אגרות. אחרי שהרבי דבר בחוף זין ניסן, ואחרי שבת הזה המצוא לו ללמוד, הגיעו לו משיח, אז הלך הרב טוביה פלס והדפיס בארץ הוצאה מיוחדת, היה כתוב על זה, מספר עוד י"ב, ושם היה רק שיחות של הרבי, בענייני גאולה המשיח. וזה הגיע לרבא, באותו יום זה הגיע לרבא, הרבא מוציא, זה באותו יום שני, הרבא מוציא לבר גרונה, למזכיר, ואומר לו שהוא מבקש להדפיס את זה כמו שהוא, עם ההקדשה שהייתה על זה, היה הקדשה לשם האח של הרבא, זה היה ככה משהו מיוחד דרמטי. וכמובן כולנו התכוננו לחלוקה, ושהרבא רוצה לחלק את זה אחרי מאירי, כמובן להדפיס באותו יום, יש לו אלפי עותקים. אחרי מנחה הרבא אמר שיחה, ואז בעצם היה קודם כל כבר היה משהו מיוחד, היה פעם ראשונה ששרו את השיר יחי אדוננו, מוירנו ורבינו, מלך המשיח ליואי למבואי. אמר שיחה, חילק דולרים, והתחילו לשיר, תוך כדי החלוקה, סיום החלוקה, וכרגיל הרבא נוגע ברוכת, ופתאום הרבא נעצר. הרבא אומר כמה מילים ללבר גרונר, לכן נראה לנו שהרבא חייב שלום אולי רוצה לעשות את השיר, אבל אחרי רגע פשוט הרבא רצה, הגבאי לא הכריז מתי מאירי, והרבא הקפיד על ההכרזה שאחרי כל תפילה, גם ביום שהרבא נסע לאוהל, אז מכריזים, מנחה יהיה כשנהיה מוכנים. וכמובן אחרי זה ממשיך לעודד, ומה שאני זוכר עוד גם כשהרבא הלך בצד ימין שם על אחת הפירמידות בצד ימין ועל הדרך עמד שם דוד נחשון ואביטאו והרבא הסתובב לעברם ועודד
תשע וחצי, והרב היה חלוקה עד אחרי 12, הרב מחלק כ-6,500 קונטרייסים דבר מלכוס, זה היה כזה מרגש, הרב מחלק, כאילו הרב, בדרך כלל הרב נשיא דורנת, הרב יותר שוור, כל דבר. פתאום הרב מחלק, כאילו הרב מאשר, שהרב הוא המלך, הרב כאילו בלי להסוות את זה. הרב מחלק דבר מלכוס, והיה כמובן, היה התרגשות מיוחדת. שני, יש לי פה בשולחן את הדבר מלכוס שזכיתי לקבל מידו הקדושה של הרב. אני מחזיק את זה ואני, הידיים שלי רועדות באמת מה... קודם כל מעצם זה שהרב חילק במו ידיו מעל 10,000 עותקים את הדבר מלכוס הזה, עמד שעות על גבי שעות, חילק את זה לאנשים, נשים וטף, וכולם הרגישו שפשוט יש לי צממורת בידיים, שהרב נותן פה את הדבר מלכוס, הוא נותן את החותמת שזה הדבר מלכוס, שהדבר מלכוס הזה צריך להפיץ את זה בכל רחבי העולם, דבר המלך שיוצא בכל דת, בכל מדינה ומדינה. ובכלל כשמתבוננים גם כן בשיחות שיש בתוך הדבר המלכוס הזה, אז כל השיחות מדברים על עניינים של גאולה ומשיח, חזור אז מלכוס ויזדוביד, אורי מיקלוט, כל התקופות שיהיה בימייס המשיח, מה יהיה בתפקידו של אליהו הנביא בגאולה העתידה. זה דברים, השיחות האלה זה דברים ממש של גאולה ומשיח נטו, טהור. חסידים הלכו אחרי זה ולא הלכו לישון עד שעברו על כל הדבר מלכוס, וחזרו על זה עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. זו הייתה התעוררות שאי אפשר לתאר. היו התוועדויות באותו לילה, רקדו ושמחו והתוועדו על הזכות שהרבה שקיבל את ההוראה מלמעלה, את החותמת להפיץ לכל באי העולם את הדיין של דבר המלך, דבר מלכוס. ואתם תמימים, שאתם החיול לביסדוביד, אתם אלו שנלחמים, שהרב רשב התגלגל למעלה מ-10 שנים באוהלים של רבותי נשיאינו, ובחר אתכם מתוך מיליונים מיליונים של נשמות, בחר אתכם כמו עם פינצטה, את אותם בחורים, את אותם תמימים, אותם אלה שיהיו נרות לעיר, שיהיו אלה שנלחמים נגד חירפו איקוויס משיחכו, שזה הרבה יותר קשה. אבל אין ספק שאם הרבי בחר את אותם נשמות, אז הרבי גם נותן כוח וכל רבותי נשיאינו. ולכן תמימים קיבלתם את הכוח להפיץ את האמת של הרבי, את הנבואה של הרבי, את הדבר מלכוס של הרבי, את ההוראות של הרבי, ולקבל את כל הכוחות, לספוג את כל הגילויים, את כל ההשפעות של חודש תשרי, המוזרה בכהל, ובעזרת השם תחזרו לארץ יחד עם הרבי מלך המושיח, ותכניסו לנו, תעבירו לנו את החום, את האנרגיות, את החיות, את ההתלהבות, את השמחה, את האמונה התאורה בכל מילה של הרבה, ובזכות זה, בעזרת השם, בעצם הדיבור בעניינים האלו, ועצם ההתוועדות וההתחזקות בנושאים האלו, זה יכריע את הקף, ונזכה עוד הפעם לשמוע ולקבל דבר מלכוס מהרבה, מלך המושיח, עוד היום ותיקף ומיד ממש. יחי אדוננו, מאירנו ורבנו, מלך המושיח, לעולם ועד.